גו. שלום חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של... בלעד תפסיק! לעוד סרטון חדש של האינטרוויור. שלום, איך קוראים לך אדוני? איזה בוט. בלעד מתבייש. רגע. שלום חברים וברוכים הבאים למכרות השחורים. כאן זה נמצאים תאי הגזים שאולי קרו במלחמת העולם השנייה. אנחנו לא יודעים, בואו אחריי. גיא... אדוני היקר! מה אתה חושב על המצב? אתה תומך בישראל או פלסטין? אז ביבי גם אמר שהוא הולך, הוא לא חזר? אני לא מקבל תשובה חברים. עדי! רוץ! רוץ לנפשך בלעד! רוץ! חברים, לפי מה שאתם ראיתם, היה לנו המון ירין אופני מפרים! לפי מה שאתם רואים, היה שם המון מפלצות, חלק רובוטיות, גרי הולך לתקוף את הקמרה. לא! עזוב את עדי, עדי בוא! עדי תעלה לשיפ, עדי תעלה לשיפ! תקפו אותי חברים, אחר הפועלים חזרה למעלה. אפלופי! יו, גיא, תברי נפול, יו! נשבר לי רגל! סכם את האדוונצ'ר. אינפנטניל. טוב, האדוונצ'ר שלנו הייתה מאוד מעניינת, היה שם המון פין. כשחרר! בלעד נכה!